שהאיש והאישה מזדווגים. דקות ספורות לפני שהבעל זורק את הזר לאישה, הקדוש ברוך הוא קורא למלאך בשם לילה, כך קוראים למלאך, ואומר לו, לך תביא לי רוח פלומית. מה שאני מספר לכם זה מה שהיה לכם. עכשיו, מי שפה בן 20, זה היה לו לפני 20 שנה. אומר לו, לך תביא לי רוח פלונית. הוא מביא את רוח פלונית, אומר המדרש, היא קורעת ומשתחווה למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. הוא אומר לה, הקדוש ברוך הוא, את נכנסת היום לכיפת זרע. אומר המדרש, היא בוכה, לא רוצה. אומרת לו, טוב לי בהיכל הנשמות, לא גן עדן. טוב לי בהיכל הנשמות, תשאיר אותי בהיכל הנשמות, אני רוצה להיות פה. שמה אני אחטא חס ושלום. אומר לה, הקדוש ברוך הוא, אי אפשר, לכך לא צריך. כל המהות שלך, כל מה שבראתי אותך משושת ימי בראשית, זה שתגיעי לעולם הזה ותעבדי אותי ותשברי כל היצרים שלך, כל התאוות שלך, את הכל. רבותיי, והמלאך מכניס את הנשמה הזאת אותנו בכוח לתוך הבטן שלנו. וזה לא נגמר. באותם רגעים שהוא מכניס אותו לבטן של האמא, אומר לו, אני רוצה להראות לך מראה לו את גן עדן. צדיקים יושבים בעקותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה, תענוג בשעצות שאין כמותו בעולם. אין אדם יכול לשער את גודל התענוג והעושר שהנשמה מקבלת. אומר לו המלאך, אתה יודע מי אלה? אומר לו, לא. אומר לו, דע לך, זה נשמות שהיו כמותך בבטן אמא, כמו שאתה עכשיו, ויצאו לאוויר העולם ושמרו תורה ומצוות ועבדו את הקדוש ברוך הוא, שהוא מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, ועבדו אותו בכל ליבם וזכו להתענג מהאור העליון. שמגיע הערב, אומר המלאך, אני רוצה להראות לך עוד דבר, ומביא אותו לגיהנום ומראה אותו, מראה לו את הרשעים בגיהנום, שמלאכי חבלה מכים אותם במכות של אש וצועקים וי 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 וי, וסובלים ואין משגיח ואין מרחם, והם צועקים וצועקים שיוציאו אותם, הם לא יכולים לסבול, אבל אין מרחם, אין מרחם. ואומר לו, אתה יודע מי אלה? והוא אומר לו, לא. הוא אומר לו, אלה האנשים שמרדו בקדוש ברוך הוא, שהלכו עם נשים, הלכו למועדונים, דרכו על התורה, חיללו את השבת, שכחו את התפילין, שכחו את טהרת המשפחה. ואז רבותיי, מראה לו, איפה הוא אמור עוד 80-90 שנה להיקבר, ומכניס אותו לבית אלינו. מגיע את הלידה, הוא אומר לו, צא! אבלד אומר לו, לא יוצא, אני לא רוצה להיות את אלה שהראית לי בגיהנום. אומר לו, תצא, אתה חייב לצאת, ונותן לו מכה ומוציא אותו בכוח. בגלל זה לאישה יש צירי לידה, הילד לא רוצה לצאת. למה לא רוצה לצאת? צא, מה אתה אומר לך? מהי? כשהוא יוצא, המלאך נותן לו מכה, הוא שוכח את הכל. בגלל זה אנחנו, אף אחד מאיתנו לא זוכר את כל הזה. ואז רבותיי, הבן אדם ממשיך לחיות, עולה ועולה ומגיע לגיל 10 ו-12 וגיל בר מצווה ו-14 ו-15, ורבותיי, הוא מחלל שבת ולא מניח תפילין, היא הולכת חצי ערומה ומחתיה את הרבים, הוא ממשיך ללכת עם נשים ולמועדונים ודורך על התורה, והקדוש ברוך הוא ממתין ומצפה ומחכה, אולי תעשה תשובה. אוי בני היקר, אוי בני היקר, אולי תעשה תשובה, אולי תעשה תשובה, אני ממתין ומצפה כל רגע. הרי שבן אדם הולך ברחוב ויש לו ניסיון, עוברת איזה אישה בעולם, מסתכל, אומר, בני, בשבילי תעמוד בניסיון. ואם הוא לא עומד בניסיון, איזה ביזיון לבורא יתברך, בר מינן השם ירחם. והקדוש ברוך הוא ממתין, אבל מגיע גיל 20 והוא ממשיך לכתוב,
מגיע גיל 30 והוא עדיין מחלל שבת ומניח תרים בועל מידות, והוא ממשיך ועולה, ממשיך ועולה, מגיע לגיל 40 לא נותן מעשות ומניח תפילין או שומר שבת או מתפלל 3 תפילות ביום, אבל הקדוש ברוך הוא עדיין ממתין ומצפה אולי יעשה תשובה. אוי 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 אוי. מגיע גיל 50 כבר שערות לבנות נותנים לו רמז בשמיים, אתה עומד למות תעשה תשובה, והקדוש ברוך הוא ממתין ומצפה, אבל הוא ממשיך לכתוב וממשיך לכתוב, הוא כבר מוליד ילדים שממשיכים לכתוב, והילדים האלה גם מביאים ילדים שממשיכים לכתוב, שושלת נגד הבורא יתברך. מגיע גיל 60 וכולו מקומט וצומק ורבורו למה מזהיר אותו, אתה עומד למות תעשה תשובה, אתה מגיע לעולם תיזהר, כדאי לך להיזהר, אבל אוי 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 ממשיך כבר והוא ממשיך וממשיך גיל 70, גיל 70 ממשיך ממשיך עם הדרך הרעה כבר לא משתנה, מגיע לגיל 80 ואז לילה אחד הוא מרגיש שוי ואבוי כבר לא מרגיש טוב, באה המשפחה ולוקחת אותו לבית חולים, בבית חולים שמים אותו על המיטה ואומרים למשפחה עוד שעה שעתיים הוא עומד למות, כדאי לכם להיפרד ממנו. שישיר את זה צבא, הוא עומד למות 80 שנה והוא ככה בשניות, ואז מתגלה לאותו בן אדם המלאך שהיה איתו בעת הלידה, ואומר לו המלאך אתה זוכר מי אני, אתה יודע מי אני, אומר לו אני זוכר אתה היית איתי בבטן אמי, עכשיו אני נזכר בהכל, למה לא באת לי כל הימים כל השמונים שנה, למה באת עכשיו, אומר לו המלאך עכשיו באתי, עכשיו באתי להוציא אותך מהעולם הזה, ואז אומר המדרש הקדוש הוא בוכה ושואג מסוף העולם ועד סופו ואין המשפחה שומעת, וברגע שהוא נפטר מן העולם אומר לו המלאך עכשיו אתה צריך לתת דין וחשבון לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא.